שלום לכולם, אנחנו פותחים את הסדרה על סידור התפילה. התפילה כהלכה. וברשותכם אני רוצה ככה כמה מילים של מבוא, ולפתוח את המבוא בנימה אישית. בסיפור אישי. אני בחור צעיר, כבן 14 וחצי, נכנסתי לישיבת נתיב מאיר, התרגשות למעבר החדש, ורבה רבינה בליל שבת, נותן שיחה בכולל שבת, והשיחות של רבה רבינה בחודש אלול השאירו במשקע עמוק. רבה רבינה, חסיד של ישיבות המוסר, תלמיד של ישיבות המוסר, הביא לנו, בחורים צעירים בארץ ישראל, את תורתם של בעלי המוסר, ובחודש אלול תורתם של בעלי המוסר הייתה נוקבת ומיוחדת. ורבארי בכל שבת מספר לנו על ההתרגשות של אלול, על לבת הדין, אלול זה אלול, וכל השנה צריך להיות אלול, ואלול זה עוד יותר מכל השנה. וככה בכל שבת הוא מספר לנו על התהליכים שאנחנו צריכים לעבור, ועל העבודה שאנחנו צריכים לעשות, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות. מגיע ראש השנה, אחרי חודש שלם של הכנות ושל שיחות, ואני מתפלל, ורוצה ליישם את כל מה ששמעתי במשך החודש הזה בתפילות של ראש השנה, וזה לא הולך. מה שאני מנסה להתפלל ומה שכדור בסידור לא תואם אחד את השני. טוב, אני ככה בכוח, בזה נחישות של בחור בן 14 וחצי, אונס את הסידור ומכניס את כל השיחות מוסר ואת כל הדברים ששמעתי במשך כל החודש לתפילה. אבל הטעם האמר של חוסר ההצלחה וחוסר התיאום בין הדברים נשאר בפי. הגיע יום כיפור, זה היה כיף. כל מה שהרגשתי, כל מה שזה, מתאים לתפילה, התאים לתפילה, התפילה הייתה קולחת. אבל בראש השנה זה לא הלך. שנה לאחר מכן, זכרתי את הטעם האמר של התפילה של ראש השנה של שנה שעברה, ולא ידעתי מה לעשות. לא ידעתי באיזה ספרים אני אמצא מנוח. לא יודע למה לא אלך דעתי להתייעץ עם מישהו. ובצר לי פניתי לסידור. חיפשתי שם. ומעבר לתפילות ישבתי ועיינתי בסידור. וחיפשתי. חיפשתי בעצם מה הסידור אומר. מה התפילה שאני אמור להתפלל. למה לא היה תיאום שנה שעברה. בין מה שאני מרגיש למה שכתוב במילים. וניסיתי להבין את המילים. טוב, מוכרח להגיד את האמת, שתשובה למצוקותיי לא מצאתי באותה שנה, וגם לא בשנים הבאות שלאחר מכן, לקח כמה וכמה שנים טובות עד שמצאתי תשובה, אבל מצאתי משהו אחר, אולי יותר גדול מהתשובה. מצאתי את הסידור. ומצאתי שהסידור הוא לא רק ספר תפילה, הוא לא רק ספר שאדם יכול לשפוך את ליבו לפני הקדוש ברוך הוא, הוא גם ספר לימוד. הוא ספר שאדם יכול לשבת וללמוד ולעיין, ולמצוא בו הרבה דברים מעניינים, כי חז"ל את משנתם הכניסו לא רק בגמרות, במשניות, חז"ל הכניסו את משנתם גם בסידור התפילה. וגם הסידור הוא בעצם תורה שצריכה לימוד. לא רק ללמוד איך להתפלל, אלא מה חכמים חשבו שאנחנו צריכים להתפלל, וזה תורה היא שללמוד אנו צריכים. באמת שזכיתי כמה שנים טובות לאחר מכן, ששמעתי שיעור של רבי ומורי, רב אהרון ליכטנשטיין זצ"ל, על סידור התפילה, והוא אמר שרב חיים מבריסק לא חידש רק צורת לימוד, גם חידש נושאי לימוד. ואחד הדברים שרב חיים חידש, שהסידור זקוק לימוד, וגם הסידור הוא ספר לימוד. טוב, שמחתי שכיוונתי לדעתם של גדולים, ובאמת הסידור הוא ספר לימוד. שלא יהיה קל ביניכם, סיפר לי בוגר הישיבה, שהוא התפלל באיזה בית כנסת עם אחד מגדולי התלמידים חכמים שבדור, והוא שם סידור על גמרא.
ואותו תלמיד חכם גדול התנפל עליו, סידור על גמרא, איך אפשר? מה הוא אומר? הגמרא זה תורה, הסידור זה דרך להתפלל, אסור לשים סידור על גמרא. אבל כפי שלמדנו מרב חיים מבריסק, הסידור עצמו הוא גמרא. כמו שיש מסכת בבא קמא ויש מסכת בבא מציעא, יש מסכת סידור. אז הסידור הוא גם כן גמרא שצריכים ללמוד, גם כן תורתם של חכמים שאנחנו צריכים לעיין, להעמיק ולהבין. וזה בעצם שם הסדרה הזאת, סידור כהלכה. לא סידור כהלכה, סידור כהלכה. בסידור עצמו תמונים עניינים הלכתיים לעניינים אגותיים, ואנחנו אמורים לשבת, לעיין בסידור, ללמוד את הסידור, ולהבין את כל העולם האגותי וההלכתי שחכמים השקיעו לנו בסידור. אנחנו בסדרה הקצרה שלפנינו לא ניכנס לעיון בכל תפילה ותפילה, וכל ברכה וברכה, וכל דבר ודבר שחכמים תקנו. אנחנו בסדרה הקצרה הזאת, המטרה היא קצת להכיר את המבנה של התפילה, את העולם שבא לידי ביטוי במבנה של התפילה, ואנחנו בסדרה הזאת נעבור על תפילת שחרית, על המבנה של תפילת שחרית, על המוקדים המרכזיים שנמצאים בתפילה הזאת. שוב, לא עיון פרטני בכל ברכה, בכל פסוק, בכל מה שחכמים הביאו בתפילה, אלא יותר הסתכלות כללית מקיפה על הסידור, על המבנה של התפילה מלמעלה. ומטרת הסדרה הזאת זה לא רק לתת פה כמה וכמה שיעורים קצרים על הסידור, אלא בעצם לגרום לאנשים ללמוד את הסידור. סידור ספר אולי מוכר לנו ביותר, השמיש ביותר שאנחנו משתמשים בו. עם הסידור אנחנו 3 פעמים ביום שופכים את ליבנו לפני הקדוש ברוך הוא, אבל כדאי שכל אחד ואחד מאיתנו יקדיש כמה דקות, קצת זמן, בין גברה לגברה, מחוץ לתפילה, ובאמת ילמד את האוצר הגדול הזה שחכמים שמו לנו בתוך הסידור. בשיעור הבא אנחנו נתחיל בעיון בסידור עצמו. אנחנו נתחיל מפסוקי דזמרה. תודה ולהתראות.